אגם רוטברג, שאנחנו מכירים מאז שהייתה בת 16 ואיך החליפה קידומת, אתמול כבר ילדה גדולה, בת 30. היא חגיגה בקטנה במסיבת קריוקי בנמל תל אביב עם החברים הכי טובים, וגם אסף גולל הלך להגיד לה מזל טוב. כתבתי באינסטגרם, אני עדיין בת 29, וזה פשוט היה 20 דקות לפני גיל 30. אבל זהו, אני בת 30, נכנסתי לעשור הרביעי של חיי. מפה זה רק למטה, דאונהיל. וזהו. ליום הולדת בקריוקי מגיעים החברים הקרובים, אבלינה גואל, עמית פרקש, שטום באום, אורנה דץ עם החבר. אתמול התקשרתי אליה, אמרתי לה, זו פעם אחרונה בחיי, איך שתוכלי להגיד אני בת 20 ואין יותר. אז אמרתי, למה את אומרת לי את זה בזה? בן הזוג שלה ב4 שנים האחרונות, השחקן גל אמיתי, מגיע קצת מאוחר מהצגה עם זר ביד. אני בתור ילד הייתי רואה את אגם בטלנובלות וכל הדברים, שתמיד ידעתי שאני אשיג אותה ביום מן הימים, ואני אומר שמשכתי אותה לחיים שלי. הנה בדיוק תורם מתקשרת, אהובתי.